יוצאים למסע בספינה חלל קטנה, בשמיים נתבונן חבורת איינשטיין, קדימה תעלו, לצייה תתכוננו, זה יהיה כה מסקרן, חבורת איינשטיין, יוצאים למשימה, תתחילו בספירה. 5, 4, 3, 2, 1, כולם לטיל שלנו, מנוע מפעילים, יוצאים למסע בספינה חלל קטנה, בשמיים נתבונן חבורת איינשטיין, קדימה תעלו, לצייה תתכוננו, זה יהיה כה מסקרן, חבורת איינשטיין, קדימה, בואו נזוז, חבורת איינשטיין, זקוקים לאחר, חבורת איינשטיין, כן! תתכוננו, בואו נזוז. טיל בספארי. ציור מאת אלברכט טורר. מוזיקה מאת ניקולאי רימסקי-קורסקוב.